1, 2, 3, 4. במקום נכנסים בת אחד לחדרים. מספר אחד בוחר, מתקדמים עכשיו. בשלב של 45 דקות אתם כבר מנהלים מסע ומתן, אתם בחרים דירה, אתם רואים איזה דירה אתם רוצים, אתם משאירים לעצמכם שלוש אפשרויות. בגלל זה אמרתי, ברגע שאתם באים ליום בחירת הדירה, להכין לעצמכם רשימת תעדוף, לפחות 5 דירות. החמש דירות האלה, במידה ואתם באתם לבחירת הדירה, ומספר ראשון בחר, ומספר שני בחר את הדירה שאתם מצאתם אותה, ומספר שני בחר אותו דירה שאתם מצאתם אותה מחמש, מספר שלוש, מספר ארבע וכולי. רוב הסוכים שזה לא יקרה, אבל מנסיון שלנו, אבל אם ארבע דירות שהם נבחרו, שלושה שהם נבחרו לפניכם, אנשים שנכנסו לפניכם בחרו אותו דירה שאתם מצאתם אותה, אז אתם עוברים לאופציה שלישית, ארבעית וחמישית שלכם, שאתם מיכלתם בעד מועד. אוקיי, okay, אני אחדד את השאלה שלי. אנחנו ארבעה זוגות שנכנסים, כן. הם יכולים לבזבז את כל 45 דקות על הזמן שלנו ואנחנו... לא, את לא מבזבזת. את ברגע שאת נכנסת כבר, את כבר רואה... אבל יש להם מקום עדיפות לפניי. כן, ברור. מי שבוחר לפניך הוא בעדיפות לפניך לבחור דירה. אבל רוב הסוכים שהדירה שאת רצית אותה... גם אם הוא בזכייה אחריי? לא, בזכירה אחריך, אף אחד לא יכול לסוף את הזמן. אני פשוט שואלת, כי אני מכירה פרויקטים אחרים שזה קרה. זאת אומרת שהמקום הרביעי מתוך הארבעה חיכה 45 דקות כמעט עד הבחירה, והזוג הראשון פשוט בזבז את כל הזמן והתמהמהו עם הבחירה. מה הזמן המינימלי שיש לזוג? כל אחד יש 45 דקות. לא, יש לך קבוצה של ארבעה אנשים שלא לא, הוא דיבר איתנו, הייתי בסוף של הקודם. כל זוג יש 45 דקות. שיש הבדל אבל של 10 דקות רבע שעה בין הזוג הראשון, השני, השלישי, הרביעי. ככה שזה תמיד, הזאת יהיה לך את הזמן הנכון. אף אחד לא יכול להילחם איתך כל זמן שאתה רב. יש הבדל של 10 דקות רבע שעה. ואנחנו רואים, ואנחנו מסתובבים בחדרים, יש נציג שמסתובב, ורואה איזה דירה, כיוונים של אנשים אחרים שיכולים, איזה כיוונים של רכבים, אז פחות או יותר יכולים להגיד לך איפה את עומדת כבחינה. אבל הכל בסדר. כן, בבקשה. עוד שאלות? יש איזשהו מעקב בלייב על המיקום של אם מישהו קורא שיש עדכון מסוים? איך? יש עדכון מסוים על המיקום של ה... נשתדל, אנחנו נשתדל לעדכן עד היה, אתר הוא מעודכן אונליין, אנחנו נשתדל שכל הדירה שהיא נמכרת והיא משוריינת, שהיא תופיע באתר שהיא נמכרה. אנחנו נשתדל לעשות את זה, וזה לא כל הזמן קורה, אבל אנחנו נשתדל לעשות את זה אונליין. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.